במתקן חולות, לאחר שבגט פסל מספר פעמים את סעיפי החוק שאפשרו לדרוש כל מיני דרישות מהמסתננים בזמן שהותם במתקן חולות, למשל להשאיר אותם שם בלי הגבלת זמן, שהם יחתמו 3 פעמים ביום כדי שהם לא יצאו לעבוד בדרום תל אביב ויחזרו בערב. ברגע שבגץ פסל את כל הסעיפים הללו, מתקן חולות הפך להיות בית מלון למסתננים, עם קורסים ומחשבים, עם הרבה דברים שבגץ וגורמי משפט הכריחו את שירות בתי הסוהר להעניק שם. טוב, כרגע המצב הוא כזה, פסקת התגברות, כן תהיה, לא תהיה, אני מעריך שתהיה, כי חייבים אותה גם כדי לפתוח את מתקן חולות מחדש. השאלה היא מתקן חולות לבד, יחיד. צריך לומר, בתקופת גדעון סער, היה קצב יציאה יפה של מסתננים, בגלל השילוב של חוק הפיקדון, שכרגע כמעט לא נרחף, ומתקן חולות. אומר גלעד ארדן קלמן, בגץ הפך את חולות למלון, לא מהווה תמריץ למסתננים לחזור לארץ מוצאם, וזה עולה 250 מיליון שקל, ונדמה לי שהוא גם אומר, אם בלי פסקת ההתגברות... לא, ברור, צודק באלף אחוז, רק מתקן חולות לא יעשה שום דבר. זה שתפתח את מתקן חולות לא יגרום להם לרוץ החוצה, יש שני דברים שיגרמו לעשות את זה. אחד, מנופי לחץ. אתה אומר גדעון סער, הסיפור זה לא גדעון סער, זה בתקופתו חוקקו חוקים. כל פעם עד שבג"ץ הפיל אותם, היה לחץ, כשהלחץ הם יצאו החוצה. זה הדבר הראשון, מנופי לחץ. הדבר השני, צריך לראות, כבר באירופה מסתכלים על אריתריאה בתור מדינה שאפשר להחזיר אליה. כך בשנים... יש הסכם. לא, בלי שום הסכם. כך בשנה האחרונה, בשלוש שנים האחרונות, יצאו מרצונם החופשי למעלה מ-3,000 אריתריאים מפה לאריתריאה הביתה. רגע, אז תן לי לתת לך תיקון, כי היום דיברת עם יונתן יעקובוביץ', שבוודאי המטרה שלו היא מהמרכז להגירה, והוא אומר לי אריתריאה ככה, אריתריאה הפכה את המהגרים שלה לכוח כלכלי, הם שולחים כסף לדיקטטור של אריתריאה, משתלם שהם פה, הוא אמר, אתה רוצה להחזיר בן אדם, $50,000 לראש, תשלם על כל אחד שאתה מחזיר, אז אני מקבל ושומר על חייו. עכשיו רגע, אני אומר דבר כזה, זה באמת, לא, זה באמת שאלה. אגב, שאלתי אותו על אירופה, שאלתי את יעקובוביץ', זה נכון שמחזירים, כי שמעתי שוויץ וכולי, הוא אומר, זה... לא, אבל אני שואל משהו אחר. כן. כל אותם אלפים שחזרו בשנים האחרונות מרצונם הביתה. כי לחצו אותם כאן. כי ברגע שיש לך חוק הפיקדון... אבל הם הלכו הביתה לשם. יכולו ללכת לקנדה, יכולו ללכת לאוגנדה. החלק הולכים לקנדה גם. לא, אבל עובדה שאלפים בחרו ללכת חזרה הביתה. אבל קלמן, אני... זה הכי עניין אותי לעשות את ההסכם עם הדיקטטור של אריתריאה, שהוא בעצם משנה אנשים לכל עולם, ואני אקח לך עוד נקודה. תראו, וצריך להכיר בזה. הגדר בדרום עצרה את זרם המסתננים יחד עם דאעש. אבל היום נקודת היציאה של מסתננים של אפריקאים לאירופה היא סואץ, העיר סואץ במצרים. המרחק של סואץ לחופי ישראל יותר קרוב מאשר מסואץ נניח לחופי יוון או לחופי איטליה. דבר. אני לא רואה עוד את הספינות של האריתראים מגיעות לכאן, ואנחנו נמצאים במצב של סטטוס קוו, שיש לך את אותו מספר אנשים בתוך המדינה. זה לא שעכשיו צובעים על הגבולות שלנו אריתראים. יצרת אבל עכשיו מוטיבציה. ראיתי שצהל יודע לעצור את העזתים שרוצים להיכנס לפה, יודע גם... יראו, יטביעו ספינות עם האגרים. אני לא חושב שיטביעו, אבל אנחנו לא נמצאים שם. אני חושב שאנחנו נמצאים במקום שבו האנשים שנמצאים כאן הם הסיפור, ועם כל הרצון לשלוח אותם לאן שהוא... אתה לא עונה לי לשאלה שם. בדיוק הטקסטים של ארגוני הסיוע לפני 10 שנים בכנסת, אמרו, זה 600 איש, הם עוד לא צובעים לנו על הגדרות, הם עוד לא יגיעו. אבל עדיין עדיין רוצה להגיד. אז לא הייתה גדר, לא היה אפשר להגיד. בוא נשמע את זה. האמת שאני נטע לא אוהבתכם, אתם חברי היקרים מהימין, אבל נמאס לי מערילות הלב של הממשלה הזאת ואיך שהיא מדברת. אני לא יודעת לאיזה בתי מלון גלעד ארדן יוצא עם אשתו. אני מבטיחה לכם שהוא לא, כשהוא יוצא לצימר, הוא לא יצא לצימר במתקל חולות, הוא לא יעלה על דעתו. גם את לא יוצאת לצימר באריתריאה. זה שאתם לא רוצים אותה פה זה דבר אחד. זה שאתם מתחילים לדבר עליהם בצורה כזאת, בואו פשוט נתלה את הגופות, כמה גופות שהאריתראים נבחרים, על עמודי החשמל, וזה יהיה אתה. עזבי את האגדות האלה, עזבי את זה אגדות. שנייה. זה אגדות. כל המתים האלה ועמודי החשמל, אני לא רוצה להתרגש, אתם אומרים שהם מתרגשים יותר מדי. אין הממשלה שלכם כרגע תוכנית לגבי הפליטים. ואתם רוצים דם. לא יודעת למה. לא יודעת למה. הם לא רוצים דם. שניקח מתקן חולות, שפעם לא היה בו, שנייה, שפעם לא היה בו אפילו תנור בחורף, ואנשים קפאו מקור, שנחזיר אותו למצב המקורי הנורא שבו הוא היה, אוקיי? כל האפריקה למצב נורא, בואי נביא אותם לפה. אבל אני שואל אותך, דמה, דמה, אני הולך איתך. מה היה רע בהסכם של נתניהו ביטן? מספיק עם זה, כל אחד הסכם הזה היה הסכם בלוף, ואני אגיד לך, והוא יודע שאני
די מעריך את ראש הממשלה, אני אסביר לך. אם ההסכם הזה היה אומר שתוך חצי שנה אני מוציא 16,000 מסתננים, הייתי אומר, אבראבו, הסכם יחסית בסדר. אבל ההסכם הזה אמר תוך 5 שנים. ובתוך 5 שנים, בוא אני אגיד לך, זה קוראים לזה אומבלוף. כל ה-16,000 ועוד ה-16,000 אחרים היו נקלטים פה. עכשיו אני בא ואומר, אני...